דבריהם. באים לדבר איתם רבנים, מבזים אותם. ולמלמדים לו יטו אוזן, ולהזיקם מגמת פנים, רק להזיק את החכמים. הנה אלה רשעים שהדוד אומר עליהם, הלא משנאיך השם ישנא. תקומך את קוטעת. זה תשאלו אותם. תשאלו אותם שאני אשאל אתכם, תשאלו את כל הרבנים הרמאים האלה, שמדברים איתכם על אהבת ישראל, ועל לחבק את הרשעים ולקרב אותם. בוא נראה אותך, הוא ירביץ לילד שלך, אתה תחבק אותו, או שאתה תרד עליו עם מקל. בוא נראה אותך. אז למה אתה משקר? כשהוא מרביץ לתורה זה בסדר? אתם יודעים מה ההצהרה הגדולה? שהשם אומר כל העם יענש. אתם יודעים למה כל העם יענש? כי העם היה צריך לזהות אותם, אומר הנביא. היו צריכים לזהות שאיפה שיש רב מהציונות הדתית אסור להיכנס בכנסת הזה, תדעו לכם, אסור להתפלל בכנסת הזה. מי שיתפלל שם, כל הפחות שלו לבטלה, כל האמינים שלו לשווא, אמינים יתומות, לא משנה מי החזן, מי הרב שם. אם יש שם רב מציונות דתית, זה בית הכנסת של אפיקורסים. אני אומר לכם את זה בלי לגמגם, בלי למצמץ בעיניים. הם כולם האפיקורסים מורדים בשם, לא מאמינים בתורה. לא מאמינים מה זה כוח של תורה. הם חושבים שתורה זה פיזיקה. הם לא מאמינים. כמה פעמים התקשרו, אמרתי לו שאלה אחת, אני אשאל אותך אדוני הרב, מי תורם יותר לעם ישראל, מפקד טייסת או אברך לא יוצלח, שבקושי מצליח ללמוד דף בשבוע? הוא הולך עם חליפה קרועה. מפקד טייסת בחיל האוויר, מי תורם יותר לעם ישראל? מפקד טייסת או אברך מסכן שקצת יש לו קשיי למידה ולוקח לו ללמוד דף גמרא בשבוע, מה שילד בתלמוד תורה עושה ביומיים? מי תורם יותר לעם ישראל? הם כולם עונים לאותו תשובה, מפקד טייסת, הם לא מתביישים. מפקד טייסת תורם יותר. מה הוא צריך לשבת בישיבה? הוא לא מתאים ללמוד, שילך לעבוד. הם לא מאמינים בכוח תורה, הם לא מבינים שכל מילה של תורה מחיה את כל העולמות, הם לא מאמינים בזה. זה פיזיקה. מתמטיקה, אלגברה, אז יש תורה, אז יש חוכמת התורה. הם לא מאמינים. לא מאמינים. אנשים מסתכלים עליה, את רוצה, נחמדים, גם שי פירון מאוד נחמד. יש לו ציציות, הוא גם רב, אתם יודעים. הוא רב, כן, הוא רב. הוא רב איזה יישוב משהו, לא? הוא משלם איזה רב, כן, הוא רב. ראש ישיבה גם. הוא ראש ישיבה גם. איך בגלי צה"ל אתם קוראים לו? כבוד הרב? כבוד הרב אתם קוראים לו? עם הרב שי פירון. וכשאתם פונים אליו אתם אומרים לו כבוד הרב או כבוד השר? כבוד הרב או כבוד השר? זה שאלה. הוא רב. חריב את כל עולם התורה. סוגר תלמודי תורה כל יום. הוא רב. אומר הנביא, לא הבעיה הוא, יש לו את החשבון שלו, הבעיה העם. אותם רבנים שיושבים בשקט, לא מדברים מילה. העם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתפוס את העם, אני אראה להם מה זה לעם, אומר השם. למה? אומר הנביא ככה, אני קורא לכם. אומר הנביא ירמיהו ככה. אומר הנביא ירמיהו, והעם אשר הם המנבלים עליהם יהיו מושלכים בחוצות מפני הרעב והחרב. אומר העם שהנביאי שקר שיקרו אותם, אני אזרוק אותם ברחובות עוד, רעבים ללחם. שואל הרד"ק, רבי דוד קמחי, מרבותינו הראשונים, אומר הרד"ק, אף על פי שהיו מטעים אותם נביאי השקר את העם, מה אתה רוצה? בא לי נביא, נראה רב, למד תורה, איזה דברי תורה יוצא לו מהפה, החמות ילון, איזה דברי תורה יוצא. בית כנסת יש שורון, היה עמוס, מפוצץ. לא היה מקום לזרוק שם סיכה. שנים צעקתי, הוא תמה, אף אחד לא צחקו עליי. הוא תמה, אם הוא אומר להוציא בחורי ישיבות מישיבות, הוא תמה. צחקו עליי. אמרו, מה אתה מבלבל את המוח? למה אתה מדבר נגד כל הזמן? תדעו לכם, מי שמדבר נגד לומדי תורה הוא תמה. לא משנה מה הוא יודע, מה הוא עושה בחיים, הוא תמה. אין לו שורש קדוש. אומר רד"ק,
אף על פי שהיו מטעים אותם נביאי השקר. היה להם לבחון בין נביאי האמת לנביאי השקר, כי נביא האמת מעמיד אותם ללמוד תורת משה, ונביא השקר מלמד אותם על הביטול תורה. מה נביא שקר עושה? למה כל הזמן ללמוד תורה? איך אמר להם אותו שועל הדגים? מה אתם כל הזמן בתוך המים פה? בורחים מהמחמורות, כל הזמן בורח מכל מיני רשתות. בואו תעלו ליבשה, נחיה, ניתן לכם פה איזה בריחה קטנה. ונחיה אני ואתם כשחיו אבותיי ואבותיכם, בשלום נחיה, יש שלום בינינו לבין החילוני. איך אומר בנט? אני רוצה לדאוג לבחור ישיבות שיוכלו לנסוע לחוץ לארץ, שיצאו לעגל העבודה, אני דואג להם. למה אני לא דואג להם? זה השועל. שועל הולך על שפת הנהר, מסתכל על הדגים, מה אתם בישיבות? תצאו, בואו. שועל. ואיך הוא מוציא אותם מהמים? הוא אומר להם לטובתכם, מה אני אכפת לי, אני רוצה לאכול אתכם. מה פתאום? תראו איך אתם כל היום פה בורחים מזה, בורחים מהמחמורת הזאת, זה יורד עליכם וזה מקלל אתכם וזה אומר אתם פרזיטים. בואו תצאו לעולם העבודה ותלמדו תורה ואף אחד לא ידבר עליכם. זה השועל. מה השועל אומר? מה אמרו לו הדגים? פיקח של החיות אתה, טיפש אתה. אז מה אומר הדג? ונביא השקר מייפה להם הביטול תורה, ואף על פי שהם צודקים בקצת דבריהם בעתידות. הם אומרים לכם עתידות. הבא הנביא אומר עתידות. ובא האות והמופת. אתם יודעים מה זה נביא שקר? זה לא רב שקר, זה נביא שקר. כל דור היו נביאי שקר ורב שקר ונביא אמת. היום יש רבני שקר ורבני אמת, זה הכל. מה אתה מדבר? אתה עושה מחלוקת. אדוני, כתוב ברבן יונה, מי שלא עושה מחלוקת נגד הרשעים, השם ביום כיפור ייתן לו קודם כל עונש על זה. איך אתה לא עושה מחלוקת? איך אתה לא מתסיס את העם נגדם? כך אומר רבן יונה, לא אני אומר, קרא לכם. רבן יונה אומר, רבן יונה, מי שאינו מחזיק מחלוקת על המתייצבים על דרך לא טוב ומושכי עוון, הוא יענש מפשעיהם לכל חטאותם. אם אתה לא חולק על הרבנים האלה, כל עוון שעושה הרב, או אפילו שאתה צדיק, אתה תקבל עונש ראשון. איך אתה לא מטריע? אתה לא אומר לאנשים רבותיי, אלה שקר. איך אתה לא אומר את זה? אלה רבני שקר. כשאני אמרתי שהרב מצגר שוכב משכב זכור, אבל שתוק. הקבלן שבנה את הבניין הזה, הוא לקח אותי לאירופה, שכב איתי משכב זכור. היה לוקח אותי לרב אלישיב, שיברך אותי. רבני שקר. רבני שקר. יש לו פה חתנים והכל. באו אליי החתנים לבית, למה אתה מדבר ככה? מה אתה מדבר ככה? מה אתה אומר? אני אגיד את האמת, לא אפחד מכם. כל השקר התמוטט. שקר לקאי, תדעו לכם, הכל התמוטט אחד לאחד. צריך זמן, צריך זמן. רב ראשי לישראל, איזה כבוד נותנים לו. משכב זכור, תועבה. תועבה בעיני השם. אומר הבן יונה, מי שאינו מחזיק מחלוקת על המתייצבים על דרך לא טוב, מושכי עוון, הוא נענש מפשעים. תראה איזה רב נחמד, לא מדבר על אף אחד. הוא יענש! מה זה רב נחמד? מה זה רב נחמד? הוא לא מדבר על אף אחד. תראה, הוא אומר את התורה, הוא קורא אורח חיים, הוא קורא מדרש. הוא יקבל עונש. תראה, בגיל 60 יקבל אירוע מוחי הרב הזה. מה אתה חושב? השם יחכה לו, יחכה לו. הוא לא יצחק על הרשעים, לא יעורר עליהם מחלוקות. אבל מה אתה חושב? שלבוא להיות רב זה איזה תפקיד שבאת ליהנות בו? על מנת שיסכלו אתכם, על מנת שיקללו אתכם, על מנת שיעפרו אתכם בעפר. מה אתם חושבים? מה זה התפקיד הזה? אמרו לי אנשים, תראה, תלמד מהרב ההוא, תראה, לא מדבר על אף אחד, תראה, הוא בסדר, הוא אומר, מה זה לא, הוא יענש, אומר רבן יונה, מה אתה חושב? אם אתה יודע שיש רופא רמאי,
כל בחורה שבאה אליה, עונס אותה, עושה לזה. לא תפרסם אותו? בטח, איך לא? אם תגיד לא, אני לא מדבר על אנשים. אני לא מדבר על אנשים. אני יהודי טוב, לא מדבר על אף אחד. טמבל, יתלו אותך, מה זה לא אתה? לא תעמוד על דם רעיך. אם בחיי הגוף ככה, בחיי הרוח לא. בחיי התורה לא. רואים את כל הרמאים האלה וכולם יושבים בשקט, שותקים. אז אומר הרד"ק, ואף על פי שהם צודקים מקצת דבריהם בעתידות, היה לכם לדעת שזה קסם ולא נבואה, כיוון שדבריהם לביטול תורה. מה הם אומרים? להוציא בחורי ישיבות. מה הם אומרים? לבטל תורה. מי שבא ומדבר על למעט תורה בעם ישראל, משהו לא יעשה הוא שקר. ואתה היית צריך לדעת את זה. ואם אתה לא משנה, אפילו לפני בנט ולפני לפיד, עצם העובדה שיצרו מצב של ישיבת הסדר, לקחת בחור מישיבה, לנתק אותו למשהו אחר. הוא כבר בישיבה, למה אתה מוציא אותו? לא, יש עוד משהו חוץ מתורה, צבא. זה הכפירה הכי גדולה, משם התחיל השבר. איך אתה מוציא אדם? אתה יכול להוציא אדם שעכשיו הולך למצוא תרופה למחלת סרטן, אותו הוא מגלה את התרופה הזאת, ואתה נותן לו ללכת לעשות עכשיו איזו שמירה באיזה יישוב. עם ישראל זקוק לו, עזוב אותו עכשיו. תיקח את זה משנקין ומביאפו שיושב בית קפה כל היום, שהוא יישב שם. מי שמבין מה זה תורה, איך אתה יכול לקחת אדם שלא עומד תורה? הגמרא אומרת, מי שמשתמש בתלמידי החכמים, אברהם אבינו, עשה הנגריה בתלמידי החכמים לענש. אתה תראה לו ללמוד תורה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, השם לירמיהו, אני אעניש את העם. אבל מה אתה רוצה? בא לי נביא, נראה יפה, נותן לי נבואות, מסגיד לי עתידות, הכל קורה. למה שאני לא יאמין לו? איך הם אומרים? תראה איך מצליח לנו הכל, תראה איך אנחנו פורחים, תראה איזה מדינה, תראה... היית צריך לדעת שמי שמבקש לבטל תורה הוא נביא שקר. כל בנייך לימודי השם, השאיפה של עם יהודי ירא שמיים, זה שכולם לומדי תורה. כבר בן אדם בא לישיבה, אתה מוציא אותו. לכן הם מיוסדים הכל על השקר. קרה שהיו רבנים שנעפו, אבל שגדול תורה בעם ישראל יתפס במשכב זכור. מוטי אלון הזה. גדול תורה יתפס במשכב זכור. אתם יודעים מה זה מראה? הקדוש ברוך הוא הראה, הנה מהגדול, משם מתחיל כל הדג מסריח מהראש. כולם מסריח, כולם שקר. השאלה כמה אדם אמיתי עם עצמו. כמה אדם באמת קנוע על האמת. זאת אומרת, שמע, תן לי קצת שקר. תן לי קצת להסתדר עם השקר. אין. מי שרוצה את השם, צריך לדעת, רוצה אמת. חותמו של השם אמת. אתה רוצה שקר? לך למקומות אחרים, אל תבוא לתורה. אל תקרב לתורה, אתה אין לך מה לעשות בתורה. לכן, אחי ורעי, תדעו לכם, אתם לא תישארו פה לנצח. בעזרת השם, תלכו למקומות, תלכו בתי כנסיות. השם מחפש שגרירים. אתם תראו אנשים מדברים שרה נגד השם, נגד התורה, בלבלים לעם את השכל. תקומו, תמחו. דחי נועם, פוסטו בצד, למה אתה אומר ככה? תגידו אתם לעם את האמת. תלהבקו על התורה. השם מחפש שגרירים, מה אתם חושבים? השם מחפש אנשי אמת. שלא יתייחו את התורה, יאללה מה שיש, יאללה מה שבא. אין דבר כזה, מה זה? זה תורת השם. אסור. אז יש עמי ארצות שמצווה לקרב, לחבק אותם, ולחילונים, אנחנו אומרים, הטיפוסים, שהם אוהבים את הבית כנסת, ואוהבים את השם, ואוהבים את הלמדנים, ואוהבים את הרבנים, ואוהבים את התלמידי החכמים, וכשרואים רב מתכופפים, והוא הולך עם סיגר בשבת, הוא רואה את הרב, הוא מסתיר אותם אחרי הגב, תאהב אותם, תחבק אותם, תן להם נשיקה על הראש, תקח אותם, תעשה כאילו אתה לא רואה את העבירות שלהם.
אבל אם אתה רואה אחד שמדבר נגד למדי תורה, נגד בני ישיבות, נגד עולם התורה, וואי וואי וואי, זה ביקש להדיחך מעל השם, לא תחמוד ולא תכסה. שם אין שום סימפתיה לאחד כזה. אני אחזור ואעביר לכם את זה כל כמה זמן, כדי שהדברים יהיו ברורים בראש, תדעו לכם. זה האלף בית של היהדות שלנו. בלי זה לא שווה כל זה. זרוק את הכל. נלך ליהנות, יש עולם. נלך ליהנות מהעולם. העולם הזה מתוק. אם באנו לשם, לפחות נבוא לאמת של השם. לא נעשה צחוק מעצמנו. לא נירש פעמיים גיהנום. נלך עם השם באמת, ביושר. לא נשים לב למה שנובחים מסביב, צוחקים, נובחים, מה יגידו, אנחנו יודעים מה האמת. כל כלי יוצר, הבטיח עלינו הקדוש ברוך הוא, שום דבר בעולם לא יוכל על האמת של התורה. אין מה דבר עולם. וחבל שהחברי כנסת שלנו לא אומרים להם את האמת, שיש להם מיקרופונים. לכם מיקרופונים, תצעקו להם, תעזבו שטויות, תגידו להם את האמת, לאן אתם הולכים, לעבדון. שיצעקו. כל כלי יוצר עלייך לא יצלח. כל לשון תרשיעי. זאת נחלת עבדי השם. אם לנו את ההבטחה הזאת, לא היינו יודעים לנצח. היינו אומרים אולי השם יבוא בסוף ינצח. לא, זה הבטחה שאנחנו נצח, לא השם. השם לא יתערב, אנחנו נצח, כי זאת נחלת עבדי השם. זה ירושה שהשם נתן לעבדי השם. שתמיד הם ינצחו. תמיד האמת הזאת תנצח. כל הדורות זה היה שם. שקר ושל אמת. הביא לי השבוע מישהו את כל הפרוטוקולים. בשנת תשנ"ג היה חוק גיוס בנות. אז היה מאבק גדול מאוד של היהדות החרדית, חזון איש, כל אלה, נגד בן גוריון התמה הזה. מי יודע באיזה מדור, בגיהנום הוא נמצא. אמרתי לאנשים ביום שבת שהוא נכנס לבן גוריון, אז בן גוריון אמר לו, תדע לך, אמנם לך יש רובים, אנחנו הרבה יותר חזקים גם כשלנו רובים, כי אנחנו מוכנים למות. אז אמר לו בן גוריון, למה אתם מוכנים למות? להגן על עם ישראל, אתם מוכנים למות? אמר לו, בשבילנו לשלוח את הבנות לצבא, זה כללה, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר. הכללה הזאת אנחנו נמות עליה. תעצבן, אומר בן גוריון, אמר לו, אני עם אחר, אני עם אחר, אני יהודי, למדתי בחיידר כזה, למדתי זה, אני עם אחר. אמר לו חזון איש, תפתח את החומש פרשת כי תבוא. בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, תקרא מה כותב יונתן בן עוזיאל. בניך ובנותיך נתונים לעם חילוני. כך כותב יונתן בן עוזיאל. אם אנחנו נשלח את הבנות שלנו לעם חילוני שלכם, זה מוות בשבילם. אז הוא התעצבן. בפתח של החדר הוא אמר לו, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. הוא היה יש חדר, הוא למד. הוא היה רשע לאחייס, הוא ידע את התורה. אז נכנס רב חיים קניבסקי אחר כך. אז אמר לו חזון איש, המשוגע הזה, ככה אמר בן גוריון, המשוגע הזה התרגז, שאמרתי לו שהוא עם אחר. אז היה מאבק גדול. אז יצרו שכל בת שרוצה להתפטר מהצבא, צריכה לעבור ועדה. היום זה הצהרה. אחר כך בגין, עליו השלום, בגין היה אוהב תורה. בגין שחוקק בחוק, מספיק הצהרה. אבל עד בגין הייתה ועדה. היו בהם לפני ועדה, שיושב שם רב שלהם, ויושב שם קצינה, וחוקרים אותה. פרוטוקולים, מתועדים, כמו נאצים, כמו גרמנים. נקרא לכם את זה, יום אחד אני אביא לכם את זה. איך חוקרים את הבנות? אומר לאחת, את בת מרוסיה, את אכלת חזיר ברוסיה, שקרנית.
אמרת, לא אכלתי חזיר ברוסיה. לא היה אוכל כשר, איך את אומרת שאת דתייה? הוא צועק עליה. אמרת לו, לא אכלנו פרווה, אכלנו דברים צמחוניים, לא אכלנו ברוסיה חזיר. אני מדליקה נרות שבת. לא שאלתי אותך אם את מדליקה נרות שבת. כמו גרמני. מה היה פה במדינה? אנחנו לא יודעים. אנחנו חושבים יהודים נחמדים, הקימו את המדינה. רשעים. לעבירה מחוקי רצונך. פרוטוקולים יצאו. עכשיו עברו 50 שנה, לא יודע כמה עבר. 60 שנה בדיוק עבר. יוצאים פרוטוקולים, אדם רואה את זה נבהל. אלה יהודי? מביא. פרוטוקולים מתועדים שלהם, חתימה של הצבא, לשכת גיוס. מביא. אני לא יכולתי לקרוא את זה הרבה. ובאים אלה רוקדים איתם, אתם מבינים? אתם מבינים כמה זה אבסורד, כמה הם שותים. אתם הולכים רוקדים איתם. הם טימאו את הבנות, ניסו לטמות מה שהם יכולים. ואתם הולכים רוקדים איתם. אתם שמחים איתם ביום הזה שהם הצליחו? השנה אני מכין לכם דרשה יפה ליום העצמאות. אני אוסף את כל הפרוטוקולים האלה, אני עכשיו אוסף אותם, מישהו מביא לי אותם. אני אוסף את הכל. לשכת גיוס, חתום על זה צבא הגנה לישראל. איזה חקירות, בושה וחרפה, איזה מה זה, ביזיון. ברוך השם בא בגין, אומר שום ועדה, שום זה, רק הצהרה מספיק. שתכתוב שהיא דתייה ורב יחתום ומספיק. זה מה שעושים היום. היא באה חותמת דתייה, אני בא. הולכות לבית הדין שם, יושב שם הרב, אומר לה, את פלונית אלמונית, כן דתייה, כן, יאללה, לכי לבית. אבל עד בגין, מה עשו התמים האלה, גוריון, משה שרת, שם רשעים מרכב, כל אלה. הם מסכנים, הספרדים, המעברות, אמרו, בן גוריון הוא המשיח, מה אמרו? הוא הביא אותנו לארץ, לא ידעו, מסכנים, מה ידעו? גם אחד ישבתי עם איזה קורדי מבוגר, ניסיתי לשכנע אותו, שבן גוריון ניסה לתמנו. לא, מה פתאום, אל תדבר על בן גוריון, אומר לי. לא ידעו, מסכנים, מה ידעו? היום מתגלה, היום מתחיל התגלות, מה הם עשו? לא מדבר איתכם כבר על ילדי תימן, לא מדבר איתכם, זה יעזור. רק מה הם עשו לבנות בוועדות. לא האמנתי שהיה דבר כזה. ידעתי שהם רשעים, עד כדי כך. אביא לכם את זה בעלון אולי השבוע בעזרת השם. עכשיו הם בכלל יתרכזו המזרוחניקים. הם מתרכזים העלון שלי, הם לוקחים אותו, עושים איזה דרשות. אל תקראו אותו, שימו בצד, מה אתם מתרכזים ממנו? אני יש עלון, לא אוהב אותו, שם אותו בחוץ, לא קורא אותו. הם לוקחים, קוראים, מתרכזים ממנו. שמה אתם קוראים אותו? היית אומר לרב, למה אתה קורא אותו? אל תתעצבן. ואני לא מבין אותה, למה מתעצבנים העלון הזה? אני כתבתי אותו לבית כנסת פה, ביקשו קצת בגילו, אז נתנו קצת גם בגילו, ביקשו קצת פה, נתנו גם קצת פה. לא כתבתי אותו לכל העם. תרגזים מזה. לדעת האמת, לא לסטות ימין ושמאל, לא למצמץ, ללמוד מהרשעים, איך הם בטוחים בעצמם, גם אנחנו. לזכור את הספורנו, מי זוהב את השם? מי שלוקח את בן אחי ועושה אותו אויב, כי הוא מדיח אותו מהשם. כי ביקש להדיחך מעל השם אלוהיך. כל עוד הוא לא מדיח אותך, לא אכפת לו אתה שומר שבת, תאהב אותו, תשמע את אותו על האש, תאכל איתו, תשחק איתו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.